Et tizkoret, ayom yavo, Arav Londin, shiose tochnit, shel perush, mouvan, al kol kitve Arav Kouk. Vous rotez, shekol talmid, shelamat kamashanim, yirtov ktsat perush. אחר כך יש שם צוות שמעבד וכו'. בהתנדבות כל אחד יעשה קצת, ומהרבה קצת יצא הרבה, ולא יגיד כל אחד, הוא יראיין מי מתאים, מי לא מתאים. אבל אם הוא מחליט שמישהו מתאים, שלא יגיד המישהו מי אני ומה אני, הדל וחדל, כמו שכותב הקדמת חובות הלבבות, מן הזהירות שלא תרווה להיזהר, כי הרבה דברים גדולים שעשו בעולם זה בגלל שאדם היה ענב ואמר, גם אם איני לא עושה דבר שלם, בכל זאת יש לזה ערך. ומי שאמר או שזה שלם או שום דבר, בסוף לא יצא שום דבר. אם כן, אחד אומר, אני מרגיש שאני לומד תורה ומקיים מצוות, אבל זה בשבילי. אבל אני לא עושה בשביל כלל ישראל. זו שאלה חשובה מאוד, כי במאה השנים האחרונות התעוררה הרבה התשוקה לעשות בשביל כלל ישראל, גם אנשים ירא שמיים, גם אנשים לא ירא שמיים. אני מקיים מצוות, זה בשבילי. אני לומד תורה, זה בשבילי. ומה יהיה? אבל אני מכלל ישראל, צריך גם לדאוג לאחרים. תשובה, זה הטעות. כשאדם חושב שאם הוא עושה מצווה והוא לומד תורה, הוא מביא רק ברכה לעצמו. זה לא נכון. הוא מביא ברכה לכל עם ישראל ולכל המין האנושי ולכל ההוויה ולכל האור האלוקי שבעולמים. כמבואר בתחילת ספר נפש החיים של רבי חיים מוולוז'ין, שלכן אדם נקרא בצלם אלוקים. מה ריבונו של עולם? הוא אלוקים, כלומר בעל כל הכוחות כולם, אף האדם, הוא פועל על כל הכוחות כולם. כמו שאומר הרב קוק, באורות הקודש כרך ב', בהרבה מקומות, ההשקפה המוסרית, האחראית. אם אתה מוסרי, מוסרי עושה את הטוב בין אדם לשם, אדם לבריות, זו או לא עושה, זו אחריות לא רק על עצמך ומשפחתך וקבוצתך, אלא עמך ועל כל העולמים. כמובן ההבנה הזאת שאדם בכל מצווה
ופועל על כל העולמים, היא השקפה רזית. כי באופן גלוי, לא רואים את זה כל כך. רואים מה שאדם מארגן, פועל עושה. רואים הקרנה חינוכית, אבל לא רואים את סודות אחדות הנשמות. זה נכון לגבי קיום מצוות, וזה נכון לגבי לימוד תורה. ועל זה בספר נפש החיים, בשער ד' שאני רואה שמחלקים אותו חינם, אריכות גדולה מאוד. כל מי שלומד מילה של תורה, המילה הזאת עולה למרומים, והקדוש ברוך הוא לוקח את המילה, הוא מראה אותה למלאכים, ועושה ממנה כתר, קישוט לכתר שלו וכן הלאה. זה נכון, שצריך לפעול ולעשות, אבל לא בגלל זה לשכוח את העיקר. ההשקפה הזאת, המוסרית האחראית, היא גם נותנת מקום לכל אדם. כי לפעמים אדם אומר, מי אני הדל וחדל? מה אני כבר מועיל בשביל עם ישראל? אני סתם חייל ולא רמטכ"ל. אני סתם פיון. מה אני כבר עושה בעולם? אני אדם חסר חשיבות. אין לי שכל גדול. אין לי כישרונות גדולים, אין לי כסף גדול לפעול, אין לי השפעה גדולה. אני אדם חסר חשיבות, שזה בערך 99.9 מהמין האנושי. אז בשביל מה אני פה? אתה טועה. אחד המרבה, אחד המרבית, הממית, בלבד שיכוון ליבו לשמיים. אחד עושה הרבה, אחד עושה מעט, ועל כולם כתוב, ריח ניחוח לשם. אם מן הבקר קורבנו, ריח ניחוח לשם. ומן העוף קורבנו, ריח ניחוח לשם. התחלת ספר ויקרא. עיין רש"י שם שמביא אחד המרבה, אחד המרמי. יתר על כן, את העוף שורפים אותו עם הנוצות, עם הכנף. מביא רש"י. אבל אדם נורמלי, הוא מריח ריח נוצות שרופים, זה מגעיל אותו. וזה אתה שם על המזבח? תשובה כן. כדי שלא תגיד שקורבן העני לא עולה על המזבח. זה קורבן העני, עוף. יש קורבן עולה ויורד, עוף. יונים, זה לא עולה הרבה כסף, יונים. הוא אפילו לא צריך לגדל, הוא תופס פה. בני יונה, תור, עולה כמה גרושים. ואף על פי שזה ריח לא טוב, אבל המזבח, הוא מקבל את זה. יש אדם שהוא פר, פועל, עושה, רוב תבואות,
בכוח השור, כוחות אדירים. יש אדם מוצון, הוא ממושמע, מקבל עול מלכות שמיים, עם כולם. ויש אדם הוא עוף. כציפור נודדת מכינה, ובפח יקוש, וכעוף בודד על הגג, והוא נרדף ונודד, ובכל רגע אפשר לתפוס אותו. אדם אומר, מה אני? אני עוף. כנסת ישראל נמשלה לעוף, ליונה, יונת אלם, אלם ששותקת. מגרשים אותה, אנחנו שותקים, חומצים אותנו כל הרכוש, אנחנו שותקים. או איזה גירוש ספרד, אנחנו שותקים. דרוש של הרב קוק, בבית כנסת החורבה, ביום שהגיע לשם הנציב העליון. ואנחנו שותקים ושותקים ושותקים ושותקים. אבל גם העוף הזה, שהוא מסתכן, נרדף, ובורח, ונודד, זה לא משנה. שמים אותו למזבח, ריח ניחוח לשם. כל מצווה שאדם עושה, פועלת פעולות בעולמות העליונים. בין שעושה בכוונה, נשמע, בין שעושה לא נשמע. עושה נשמע, עוד יותר טוב. כל מילה של לימוד תורה פועלת בעולמים. אחרת, מה יהיה פה? ש-99% ציק-99 של המין האנושי זה חומר מילוי? אמנם, יש דעה כזאת בגמרא. אמר בן עזאי, אמר בן זומא, כולם נבראו בשבילי. אבל בגמרא יש שלוש דעות לגבי האדם הפשוט. והרב קוק מביא את זה פעמיים. זאת אומרת, זה בגמרא פעמיים. פעם בברכות, פעם בשבת. כל פעם הוא מסביר אחרת כדרכו בקודש. הסבר שבאמת, האדם הקטן הוא בשביל להיות חייל של האדם הגדול. אז זה נכון. מה אתה רוצה לדמות? אותנו, לרמב״ם, למשה רבינו, מה אתה רוצה? אבל יש גם שכל אחד יש לו ערך עצמי. הוא חשוב של עצמו. גם זה נכון. יש עוד שיטה שלישית. אפילו הצמחים והחמורים יש להם ערך עצמי. זה נקרא במורה נבוכים בעיית התכלית. למה השם עשה חמור? לסחוב דברים כבדים, כי לי אין כוח. אל תגיד דבר כזה. זה חירוף וגידוף. אם השם היה רוצה, היה עושה אדם חזק כמו חמור. והיה חוסר כל החמורים. אלא השם עשה חמור, כי הוא רצה שיהיה חמור. נקודה. אל תגיד, לא הייתה לו ברירה. לנו אין כוח. לא נכון. הוא רצה שיהיה חמור. הוא רצה שיהיה עשב, הוא רצה... אבל בשביל מה הוא עשה את הפרח, את הצמח הרעיל הזה? חכה. יום אחד המדע יוצא מזה תרופה, אני לא יודע מה. לא רק אדם, אלא כל יצור, יש לו מגמה אלוקית. קל וחומר אדם, קל וחומר אדם מישראל. ולכן, אדם הוא יושב בשקט, והוא לומד, הוא מביא ברכה לכל עם ישראל. לא אמרתי שבגלל זה הוא לא צריך ללכת ללמד תורה, ושבגלל זה... הוא לא צריך ללכת לצבא.
מדי זה באמת תורה? זה אחרי הצבא, ולעשות עוד הרבה דברים. אבל לא מתוך זלזול ובעיטה שאני לא עושה כלום. מה שאני עושה, כל רגע ורגע, אני מביא ברכה לעם ישראל. אלא מה? יש עוד תפקידים שלא מוחקים את התפקיד הזה, לא מבטלים. לא, הנה סוף סוף אני עושה משהו מועיל. זה לא נכון לומר, אדם עושה מצוות רק בשבילו. כמובן, אדם צריך להיות ענב, ולא לומר לחברותא, בוא, נלמד קצת כדי להציל כל העולם. יירגע, יירגע. אדם הוא לומד תורה, אומר, נפשי, לך קריתי, לך שניתי. אבל האמת היא, שלולי בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. בלי זה, כל העולם מתמוטט. אז הרב צבי יהודה מסביר את זה כמה פעמים. ובוודאי כשאני לומד תורה וכולו, אני לומד כדי שאני אתקדם. מה אתה הולך לתקן כל העולם? תקן את עצמך. אבל אני יודע שבזה שאני מתקן את עצמי, על ידי מצוות ולימוד תורה, זה לא רק בשבילי, זה בשביל כל עם ישראל, ובשביל כל המין האנושי, ואפילו בשביל כל האור האלוקי שבכל העולמים שתלוי בזה. לכן, אמירה לא נכונה, לומר, אני עושה בשבילי, ומתי אעשה משהו לאחרים? כל מה שאתה עושה בשבילך, זה ממילא מביא ברכה לאחרים. מבואר, זה הפתיחה של ספר נפש החיים, הנקודה הזאת. זה צלם אלוקים שבאדם. טוב.